מה זה? אז בואי נראה מה זה מריבה. הנה, גם בגן זה קורה. מריבה, שיש, נגיד, שני ילדים. אבל יש רק דובי אחד, נכון? יש רק דובי אחד. אז מה קורה? הוא מושך לפה, והיא מושכת לפה. הדובי שלי. לא, הדובי שלי. לא, הדובי שלי. הדובי שלי. זה מה שקורה שיש מלחמה. פה בגן ילדים יש ילדים קטנים שרבים על הדובי. אבל כשיש מלחמה, אז אנשים גדולים, מבוגרים, רבים, שהם רוצים את ארץ ישראל. אחד רוצה חלק כזה, והשני רוצה חלק כזה. אז מתחילים לריב. בזמן של מלחמה יש הרבה חיילים ושוטרים. מי זה החייל הזה? אתה יכולה להראות לי מי זה החייל? בדיוק. מה? ראית את אבא שהוא לובש מדים כאלו? כן, לצבא. בדיוק. כשאבא הולך לצבא, אז הוא לובש מדים כאלו. אז החיילים הם אנשים מאוד טובים. הם שומרים עלינו כל הזמן, שלא יקרה לנו כלום. פעם גם היה חייל. כן, שהוא היה יותר צעיר. היה לך כזה בגד ירוק? כן, כן. ומי שלא חייל, מה הוא יכול לעשות? אז מי שנשאר בבית כמותה, גם יכולה לעזור. היא יכולה להתפלל שהחיילים לא ייפגעו. מה יש במלחמה? במלחמה יש לפעמים אזעקה. את יודעת מה זה אזעקה? אזעקה של מבוגרים. אזעקה של כולנו. הכל זה ככה. זאת האזעקה. וכשיש אזעקה, אז זה אומר שזה מסוכן. טילים נופלים, ואז כולנו צריכים להיכנס לחדר מיוחד. לחדר מיוחד. החדר הזה שומר עלינו. ופה בבית הזה, החדר המיוחד, זה בדיוק החדר של כרמל. כן, כולנו צריכים להיכנס לחדר המיוחד הזה. את יודעת למה? כי החדר הזה בנוי מאבנים מאוד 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 חזקות ומברזלים. וכשסוגרים את הדלת מברזל, אז הכל שומר עלינו. ואז אנחנו יושבים כמה דקות בחדר ולא יוצאים עד שאמא לא אומרת, צריך לספור. כשתהיו שם בחדר, אז תתחילו לספור עד 1,000, בסדר? אז אנחנו יושבים בחדר, והחיילים בחוץ שומרים עלינו, שהטיל הזה לא ייפול עלינו. ונשארים בחדר. הנה, הילדים נמצאים בתוך החדר המיוחד הזה. מה הם עושים שם? מציירים, בדיוק, יש גם ספרים. אפשר לעשות הרבה דברים עד שסופרים עד 10. עד 1,000. אוי, סליחה, התבלבלתי. את צודקת, עד 1,000. המון דברים אפשר, את רואה, אפשר לקרוא, אפשר לשיר, אפשר לשמוע מוזיקה, אפשר להתפלל. המון דברים אפשר לעשות בחדר הקטן הזה, עד שסופרים 1,000. כשאת יושבת בחדר, את יכולה גם להתפלל, אבל את יכולה גם לשבת ככה, כן, בוא נעשה ביחד. להוציא נשימות, בוא נעשה את זה ביחד, אני מאוד אוהבת. אז יושבים ככה, יושבים ככה, מכניסים אוויר דרך האף, משאירים פנימה, את הבטן פנימה? אבל נפל.
כבר היו כמה מלחמות, וכל המלחמות נגמרו, אז גם זה ייגמר. בינתיים, כשיש מלחמה, אנחנו לא הולכים לגן, ילדים קטנים לא הולכים לגן, וילדים גדולים לא הולכים ללימודים. מה אנחנו עושים? איפה נשארים? יפה. נשארים בחדר, בבית, ושיש אזעקה לאן מתכנסים? לחדר המיוחד. יפה מאוד, לחדר המיוחד שכבר אנחנו נסדר עם משחקים. ושהכול ייגמר, הילדים הקטנים חוזרים לגן, והילדים הגדולים חוזרים ללימודים לבית ספר. וגם אבא יחזור.